טוב, שלום לכולם. אני שמח מאוד להיות כאן, אני מרגיש שאני רגיל להיות בכנסים, אבל ממש מהצד הימי ביניים, זה מוזר לי להיות בכנס כזה מאוחר, כי אנשים עוד יכולים לזכור את הדברים שאני מדבר עליהם, בימי הביניים אין בעיות כאלו, אף אחד לא יבוא ויגיד, הצלבנים דווקא יהיו אנשים נחמדים. אני רוצה רגע להתחיל מהתפקיד, בסדר? קצין מורשת זה תפקיד חדש, אחרי מה שנאמר פה על הפוליטרוק שקפץ לים ואיך שהוא קפץ ומה שחסכת מאיתנו מה שקרה איתו אחר כך, אז הוא לא דוגמה טובה. אבל לפני בין שנתיים לשלוש התקבלה החלטה שלכל חטיבה בצה"ל צריך שיהיה מישהו שאמון על העברת המורשת, אוקיי? שיעביר את הדברים הלאה. עכשיו, יש מורשות באמת, שזה ממש פשוט לעשות את זה, חטיבת הנגב יחסית יש הרבה מורשת, אבל תחשבו על חטיבה צעירה שקמה לפני שנתיים או שלוש, איזה מורשת היא בוחרת להעביר, מה יעבור הלאה וכולי, זה באמת דילמה, או חטיבות לא לוחמות ואז הדימוי העצמי, חילות שלא סובלים דימוי עצמי מאוד גבוה, זה נקודה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו כאן להתעסק בנושא של חטיבת הנגב, ולגבי ספרים, כן, לא, אז יש ספר מעולה שנקרא חטיבת הנגב במלחמת העצמאות, אבל לא יעזור לכם, כי הוא נגמר בדגל הדיו. אז אני עכשיו מדבר מסף הספר וקדימה עד היום, באמת כמה דקות. הסיבה שבאתי לדבר פה, כי כמה וכמה אנשים אמרו לי, מה? חטיבת הנגב עדיין קיימת? באמת כזה בהפתעה? אז כן, חברים, היא פועלת וקיימת, ואני רוצה לספר לכם מה קרה איתנו מאז שברן שם את דגל הדיו. אז קודם כל כמה נתונים בסיסיים. החטיבה היא חטיבה מספר 12, נקראת גם חטיבת סרגי, זה היה הכינוי של נחום שריג. ולמעשה היו בצהל שלוש חטיבות. חטיבת יפתח מספר 11 היא הייתה בצפון, חטיבת הראל מספר 10 היא הייתה במרכז, הדרך לירושלים וכו', וחטיבת הנגב הייתה בדרום מההתחלה ועד סוף. הראשונה שהתארגנה כחטיבה בין החטיבות הללו היא חטיבת הנגב, אנחנו מדברים על מרץ 48, והמפקד הוזכר כמה פעמים, נחום שריג. מטה החטיבה הוקם ליד נרעם במחנה מקורות, במהלך מלחמת העצמאות היה צריך לעבור כמה פעמים, היו הפצצות וכו'. עכשיו, החטיבה במהלך ההיסטוריה עברה כמה וכמה שינויים, ולכן יכול להיות שהיא גם נעלמה מהתודעה שלנו הציבורית. האם ברגע שאתה משנה את המספר, אז בעצם החטיבה נעלמת? זה נקודה למחשבה מעניינת. מי שפתאום אומר, חטיבה 683 זה אתם? לא ידעת שזאת חטיבת הנגב. או חטיבה 99, שאנשי הדרום מכירים אותה היטב, עוד רגע תבינו למה. ב-2009, שעלו על הבאג הזה, בעצם נעשה תהליך מול המטכ"ל וביקשו לחזור למספרים המקוריים, והיה טקס מפואר של חזרה למספר המקורי, והיום חטיבת הנגב חזרה למספר 12. טוב, לקהל כאן נראה לי זה יהיה קלי קלות, אבל בואו נתחיל באיזה משחק נחמד. סלבים שגדלו אצלנו בחטיבה. אוקיי? אני אראה תמונות. נחום שריג הוא הסלב הרציני, אבל אוקיי, יהודה עמיחי, בסדר? הייתי בטוח שקודם מיד תמונות ואז השמות. יהודה עמיחי המשורר, הוא היה חייל בחטיבה, הוא כתב על קרב אשדוד שיר מאוד מאוד ידוע. חיים גורי, בסדר? נכון? חיים גורי הוזכר כאן כמה פעמים היום, גם בגבעת התחמושת. סמך מפי אצלנו בחטיבה, וכמובן הוא חבר את השיר המזוהה ביותר, הרעות שלנו, על הנגב יורד ללסתיו, זה חטיבת הנגב, בזמן שהיה סמך מפי. דדו, אוקיי, הוא היה גם מ"מ בחטיבת הנגב, וב-1955 הוא הפך להיות המח"ט. יצחק רבין, זה... מה הוא? הוא היה בדור מג"ז מחטיבת... לא, הוא הגיע גם אלינו לגדוד 9, חברים. הוא הגיע... מ"פ? תיקון באוזניה? מ"פ, בסדר. יצחק רבין,
הוא היה מחט, חטיבת הנגב, נדבר עליו עוד רגע, בסדר? זה פחות יודעים עליו. איך? אחרי. אחרי. התפנה של עוזי נרקיס. עוזי נרקיס, כי הוא היה המחט הפעיל האחרון. עוד רגע נדבר על פירוק החטיבה, ונבין מה קורה איתו, וקצת לבלבלו לי התמונות. קוטי אדם, הוא היה המחט שלנו בששת הימים, בקרב מאוד מפואר שניגע בו בהמשך. יאיר נווה, ב-87 היה מחט חטיבת הנגב. בני בן ארי, קצין מילואים ראשי של היום, ב-2011, היה מחט הנגב במילואים. להיות מחט במילואים זה כמעט ולא קיים, אני חושב שהגיע ל-150 או 170 ימים בשנה, לא ברור מה היה יותר. מחט 5 בקרב ג'נין היה... נכון, יש כאלו, אבל זה נדיר. ולכן הפך להיות לקמלר ודאג לזכויות המילואים. מעל 200 יום. רוני דניאל. היה מגד ב-9217, אחרי זה הוא קיבל ידיעות מהחברים שלו תוך כדי המבצעים האחרונים, וחיים ברלב היה מגד 9 במלחמת העצמאות. מי? מי? ברלב, נכון, אבל אחרי זה... מה לעשות? אמרתי, זוכרים, זה לא הצלבנים פה. טוב, וחיים ברלב היה מגד 9 במלחמת העצמאות, במבצע חורב. הנה רוני דניאל, שנמצא על תנו, והנה, מנה, אוקיי. אז באמת הסיפור שלנו מתחיל כאן, אני מדלג עליו באלגנטיות, כי שמענו עליו. מה קרה לאחר נפנוף הדגל? מה קרה עם חטיבת הנגב? למעשה חטיבת הנגב נשארה חטיבה פעילה במהלך החודשים שאחרי המלחמה. המבצע היה בתחילת מרץ, לקראת סוף מרץ הם קיבלו משימה להבטח את דרך הערבה, ואת האזור המאוד מאוד בעייתי של הגבול הדרום-מזרחי של המדינה הצעירה. אני מדבר על האזור של לכיש, בית גוברין, זה היה האזור שבו החטיבה ישבה. היה שפע של התקלויות, הסתננויות, מוקשים, כמעט יום ביומו. הרוע קשה ביותר, שאגב מורשת חזר עכשיו לכותרות, זה התקלות בדוויימה, אוקיי? המציאה של היום. באפריל 49, 12 לוחמים מגדוד 8 של חטיבת הנגב, בראשות הממם, מנימין פונדר, הכינוי שלו היה פני. אגב מורשת, הסיפור הזה הושתק במשך 30-40 שנה בערך, מכיוון שיצא לעז על אותם חבר'ה שנהרגו כאן, שבעצם הם התעסקו בסוג של גזלת בקר מאשר בהבטחה אמיתית, לימים מתברר שזה היה חלק מההוראות לקחת את הבקר מהרועים באותו אזור כדי שלא יהיה להם את הסיבה לחזור לאזור הגבול. הייתה מדיניות בעל בגור במקום הזה. יפה. אחד ההרוגים באותו קרב הוא מקלן. מקום קבורתו לא נודע עד היום הזה. זה פני. ואגב מורשת, התמונה הזאת צולמה לפני שבוע. לפני שבוע אחד הגדודים שלנו של החטיבה עלה לקו בגזרת ריחן. את האימון לפני קו עושים בבאף לכיש. ובאף לכיש זה הזדמנות נהדרת להחליט על מה אתה מדבר עם המורשת. הבחור שרואים כאן, הבחור על אזרחי זה אהרון משולם, הוא הקבט של אזור לכיש, והוא לקח על עצמו להזכיר את הנושא של פעולת דוויימה. והגדוד שלנו שעלה לקו התחיל ביום ראשון בבוקר, 8:30 בבוקר, בתיאור קרב, תיאור הקרב של דוימה. אתם רואים את השלטים שנתלו כאן עם השמות של ההרוגים וסידרו את גבעת הקרב. וזה דבר שקורה ב3-4 שנים האחרונות, אגב ציר הזמן שמאוד מתחבר אלינו, וזה פעילות של חטיבת הנגב שלא קשורה להירואיות הגדולה, לא של מבצע חורב ולא של מבצע עובדה, דווקא לאחר כך. נאמר, לא תיאמנו, אבל מבצע חיים דרך המלך זה באמת היה המבצע האחרון של החטיבה הסדירה, אוקיי? עוד רגע היא תהפוך לחטיבת מילואים ביולי-אוגוסט. הוא נקרא על שם ממם, שחשוב להגיד על הממם הזה חיים קירשנבאום, שהוא נצר אחרון. אוקיי, אם אתם מכירים את המושג הזה, זה בעצם לא נשאר לו אף אחד מהמשפחה, והמבצע בעצם נקרא על שמו, הוא התרסק במטוס בערי אילת, שהוא רצה לראות את הגזרה יותר טוב, והוא ממש מצא את מותו באותו אירוע.
מטרת המבצע, לפחות שלב א' קשור אלינו, כי בשלב ב' אנחנו כבר לא קיימים כחטיבה סדרה. 5 דקות, אוקיי. למצוא דרך משדה אברהם לאילת, דרך שמצד אחד לא, שלא עוברת בערבה ולא חשופה למצרים, לא הצליחו כל כך. בסוף היו חייבים להתקרב לגבול המצרי, כי לא היה באמת אפשרות. חיל אוויר, הנדסה, קשר, מפקד המבצע היה מאיר פעיל, שהוא מעיד שהוא מצא את החבר'ה הכי טובים שלו, הוא לא היה מחטיבת הנגב, אבל הוא הרגיש טוב בקרב הפלמחניקים. הרבה מהידע על הנגב בכלל נצבר במבצע הזה, בייחוד בחלק השני שלו, אבל זה כבר היה קשור לחזית דרום, כי החטיבה שלנו בעצם עברה בשלב הזה לחטיבת מילואים. זה קצת תמונות באמת שנשארו, היה להם מאוד קר בלילה לחבר'ה, זה לא בגלל הפגזות, פשוט היה קורמים, הם חפרו שוחות כדי להתחמם, והנה הסיירים שעושים את ה... הסיירים של מרקה פעיל טוענים ששלחו אותם לעזור לו, ניתן לך, שלא יעלו לתל אביב, כי הם כל כך הסריחו אחרי 4 חודשים בנגב, שלא רצו שהם יגיעו לתל אביב. יפה. אוקיי. בשישי, ביוני 49, נחום שריג סיים את תפקידו, אוקיי? והוא רוצה להשתחרר מצהל. הציעו את התפקיד לחיים בר-לב, אבל חיים בר-לב אמר, מה לי ולקריירה צבאית? בסדר? קצת אירוני. הוא לא חשב, הוא לא רצה את התפקיד, ומי שהגיע היה באמת סגן אלוף יצחק רבין, הגיע לתפקיד. החטיבה בינתיים סדירה, הכל בסדר, היא הפכה להיות חטיבה משוריינת, גדוד טנקים וגדוד ממוכן, וב-20 ביולי 49 נחתם הסכם שביתת הנשק, ולמעשה החליטו להעביר 9 מתוך 12 חטיבות מבצעיות למערך מילואים עתודות ולפרק. עכשיו, מה שמעניין זה שיצחק רבין מאוד התנגד למהלך הזה. אני רק רוצה להביא את הציטוט שלו, הנה הפירוק של חטיבה מספר 12. הפירוק, הכוונה היא להעביר למילואים, לא לפרק ממש. מחת החטיבה הוא פנה לרמטכ"ל ביולי 49 והביע את ההתנגדות לביטול חטיבה 12 כחטיבה שריון סדירה. בין היתר ציין את פעילות הגדוד המוסה של החטיבה שפעל נגד הצבא המודרני ביותר בין הצבאות הערביים וביצע קרב מאוד מאוד ממושך במהלך מבצע עין, מבצע חורב, מביר הסלוד עד אל הריש עם תותחים ונשק, ואתה לוקח את כל הניסיון הקרבי הזה ומפרק אותו, וזה לא כל כך הגיוני. ואז חבר'ה כאן נראה לי התחברו. בסיום הוא כתב, בסיכום ציון עובדות אלו אני תמה מדוע ולמה ומתגמבים הרהורים לליבי שעלולות להיות שתי סיבות, או נימוקים אישיים כנגדי ואיני יכול להבין את סיבתם, או נימוקים כנגד החטיבה בגלל מוצאה הפלמחי. אוקיי? הרמטכ"ל השיב, לא מצאתי נימוקים מספיקים אחרים לשנות החלטתי, והוא ביקש לקבל את דבריו כהווייתם בלי להטיל ספק, להטיל בהם מומים לא מוצדקים. ולמעשה החטיבה פורקה. עוזי נרקיס היה עוד שפיל אחרון של חודש-חודשיים, והחטיבה הפכה להיות חטיבת מילואים. בשנות ה-50 היא הייתה באמת, השתתפה במה שנקרא התמרונים הגדולים של שנות ה-50. יחידה 30 הוזכרה כאן, היא הייתה אולי קדם 101 כזו, באותו אזור שדיברתי עליו של בית גוברין, והיא הייתה שנה-שנתיים ונעלמה. זו יחידה 30 שהייתה תחת חטיבת הנגב, מין סיירת שכזו. במלחמת סיני דדו מתמנה למפקד החטיבה, ומבצע קדש, לא היה קרבות משמעותיים, אבל פעלנו, היה אפילו גדוד אחד שהוא טס לאזור עטור ורס עודר, החליף את הצנחנים ויכלו להתקדם הלאה. לא, זה היה חטיבת מילואים. כן, כבחיר או כמילואים? בשלב הזה... חיר. הם לקחו להם את הת... לא. חטיבת 99 הם קיבלו ב-58 את המספר הזה. מישהו יודע איפה זה נמצא? כן, בעלייה להרציון. בעלייה להרציון, אז למה אין... זה היה שנורא על ידי קצין. יפה מאוד, יפה מאוד. קצין בשם אבשלום סלע. עשו קו, חטיבת הנגב עשתה קו בירושלים, פעם הייתי צריך להעביר הרצאה לחטיבת הנגב בירושלים. אז על מה אני אדבר איתם? אז היה קו בירושלים,
ביולי 1962, ומהחומה, ממש מהפינה של החומה, אבשלום סלע נורא, וזה נמצא ממש ליד המערה החדשה של הר ציון. היום זה בתוך השיחים קצת קשה לשים. אמרתי מנהרה. המנהרה הזאת עברה, אמרתי מנהרה, ששת הימים עברה פלוגה להר ציון ונכנסה לשער השפוט באותו זמן שנכנסו הצנחנים בשער האריות. חטיבה 16? נכון, אוקיי. טוב. שתי דקות? בסדר, אוקיי. בששת הימים, אז באמת, אני מתקרב ממש למקומות שאנשים היו בפועל בעצמם. אני מרגיש ש... אוקיי. בששת הימים קוטי אדם מתמנה למחת. ואחד הקרבות המוצלחים ביותר שעדיין נלמדים ועדיין יש חיילים שלומדים עליהם, יש פודקאסט שלם על הקרב הזה ב-99, הקרב של אום כתף, אוקיי? שבעצם הגיעו, היה שדה מוקשים גדול וחטיבת הנגב הגיעה באיגוף מאוד גדול ופשוט חתכה את כל התעלות והתקדמה בהם, כתב קרב מאוד מאוד מוצלח של חטיבת הנגב בששת הימים. הבעיה היא שאין סיורים לשם, יש בעיה של מורשת, אבל לכן דיברתי על כך שאנשים מכירים, זוהי האנדרטה של חטיבת 99, הלא היא חטיבת הנגב, אוקיי? ליד רמת חובב, אוקיי? ושם יש את ההרוגים של מלחמת ששת הימים שהם מונצחים. עכשיו, אי אפשר להנציח אותם, אפשר, אבל החליטו שאנדרטה חטיבת הנגב זה עד 48, ואנדרטת חטיבת 99, למרות שזה אותו שם, אותו ארגון, היא קיבלה את המקום שלה פה, והיו גם שני צלשים ש... גם מבקר לא יודע על הקשר בין 12 ל-99. נכון. נכון, אתה צודק. זה אני מדלג בגלל קוצר הזמן. במלחמת ההתשה גם היו כל מיני פעילויות. האירוע החשוב ביותר היה באזור נוקייב, ששני מחבלים ושמונה נשבו על ידי הכוחות של החטיבה, אוקיי? בצפון מזרח הכנרת. יום כיפור, בעיקר רדפה החטיבה אחרי אנשי קומנדו מצריים, הצליחו לשבות כמה מאות מהם, זה היה באזור התעלה. במלחמת לבנון, בעיקר בגזרה המזרחית. מבצעים שונים, כמו למשל היה המחשבה להפעיל את החטיבה במלחמת המפרץ, יש כאן מכתב מאוד, מאוד מעניין שהמח"ט אומר שהזמינו אותו למטכ"ל ואמרו, והם אפילו היה כמה מחשבות איך לעשות את זה, זה לא קרה בפועל, אבל מה שאני מסכם ואומר, בחומת מגן, בלבנון השנייה, בעופרת יצוקה, בעמוד ענן, בצוק איתן, נקווה שלא יהיה המשך, אבל כל האירועים האלו, החטיבה הייתה מגויסת, חלק נכנסה, חלק לא, בעמוד ענן אף אחד לא נכנס נגיד, 2017, חטיבה, יחידות מצטיינות ל-2017, אז חטיבת הנגב, הנה, היא מופיעה, יש תיעוד, זה היסטוריה, בסדר? וזה אני בוחר לעלות למורשת אליכם. בכתיבה צבאית. אוקיי, ואני רוצה לסיים במשפט אחד של צ'רצ'יל, מאוד יפה. כשדור מסוים מפסיק להעריך את המורשת שלו ואינו מעביר את הלפיד לילדיו, הוא נשאר ללא תחושת הגדרה של עצמו. אני חושב שהרבה כאן יכולים להתחבר לזה, אז תודה לצ'רצ'יל על הפנינה הזו, ותודה לכם על ההקשבה. תודה רבה.